אז בוקר טוב לכולן, תודה שהצטרפתם אלינו הבוקר. הנושא הזה של הערכה הוא נושא שאנחנו במיטל, הוא מלווה אותנו המון שנים. אנחנו גם מבינים שבנקודת זמן הזו יש חשיבות דרמטית למה שקורה במוסדות ואיך הערכה תתבצע, ולכן אנחנו ביקשנו את היום עיון הזה. אנחנו נעשה סדרה של ימי עיון באיזושהי חשיבה משותפת גם עם פורומים אחרים וגם עם קבוצות אחרות להמשיך את הנושא הזה של הערכה ובאמת להעמיק בו, כי הוא עולה כל הזמן, הוא עלה בתקופת הקורונה, הוא עולה היום סביב הלחימה בדרום, ואנחנו ניתן לו תשומת לב מאוד משמעותית. גם למבחנים אנחנו נבחן את הנושא הזה כמובן ונבדוק איך אנחנו משפרים תהליך הזה, אבל כמובן שכל הנושא של הערכה חלופית מהצוות ומה שעלה פה הוא נושא שאנחנו ניתן לו דגש. אנחנו עושים עוד לא מעט פעולויות סביב הנושאים של טכנולוגיות ושילוב טכנולוגיות, אז אני מציע שתעקבו אחרי הפעילות שלנו במיטה, אנחנו נוציא פרסומים וכמובן נשתף אתכם, ונשמח אם תשתתפו גם באירועים האחרים. אנחנו בדיון עצמו בסוף היום נחשוב ביחד איך אנחנו מקדמים את הנושא הזה ביחד, אולי בהמשך פעילות משותפת של איזושהי קהילה, איזושהי מחשבה שאנחנו נקים פה במיטל ונקדם אותה ביחד. אז זה לגבי הפתיחה שלנו. כמו שאמרנו, במיטל כרגע נותן תשומת לב איך לתמוך במוסדות סביב שיפור ההוראה והלמידה בעזרת טכנולוגיות למידה, בעזרת הסל טכנולוגיות שמיטל מציעה למוסדות, אני מקווה שנחשפתם אליו, ובעזרת הדרכות, ימי עיון וחשיבה משותפת. אני רוצה להודות קודם כל לחני שהצטרפה ומעבירה את היום הזה, יום שמבחינת כולנו מאוד מאוד חשוב בנקודת זמן הזו, ותודה לאפרת ולעדי ממיטל שריכזו את זה, ושיהיה לנו יום פורה ודיון פורה בסופו. תודה. אני רק ככה רוצה להציג את מבנה היום, וכמו שאלי אמר, היום הזה הוא איזושהי פתיחה לסדרה של מפגשים ושולחנות עגולים שאנחנו רוצים לקיים ולהמשיך ולקיים בנושא של הערכה ושל עדכון של דרכי הוראה ולמידה, ובהתאם לכך גם דרכי הערכה. החלק הראשון של היום ידבר על כלים שונים להערכה חלופית, כשהיום אנחנו נתמקד, או דוקטור חני שילטון תתמקד בהערכה של מטלת ביצוע, עיצוב מטלת ביצוע, איך בונים אותה ואיך משתמשים בכלי AI שיכולים לעזור לנו ולסייע לנו בקלות גם לבנות את המטלה וגם את המכוון, לא פחות חשוב, יהיה העוגן שלנו ושל הסטודנטים לצורך בדיקת המטלה. בחלק השני אנחנו נראה דוגמאות של שתי מרצות שהתנדבו, ואנחנו כבר מודים מראש להציג דוגמאות של מטלות להערכה חלופית שהן מעבירות בקורסים שלהם, ונפתח דיון סביב הדוגמאות הללו. והחלק השלישי, חני תדבר יותר על מקומה של הערכה באופן כללי כעוגן בתהליכי למידה והוראה, של הערכה מהצוות ומסכמת, גם עוגן עבור הסטודנטים והסטודנטיות וגם עוגן עבורנו כמרצים כדי לעדכן את המשך דרכי ההוראה בקורס. אז אני ממש שמחה להציג את דוקטור חני שילטון, שעוסקת בתחום של הערכה כבר כ-30 שנה ומרכזת שני קורסים בערכה בחינוך באוניברסיטה הפתוחה בסביבה דיגיטלית. אז חני, בבקשה. תודה. אז כמו שנאמר, אני מביאה איתי הרבה מאוד ידע שכביכול היה רלוונטי לבתי ספר, להערכה בבתי ספר יסודיים או להערכה חלופית בבתי ספר תיכוניים, אבל בשבע השנים האחרונות אני גם מלמדת באקדמיה בתואר השני קורסים, ואני מדגישה בתואר השני כי זה פחות סטודנטים ויותר קל ליישם, אבל ואנחנו נחשוב מה ניתן לעשות בקבוצות הרבה הרבה יותר גדולות. אבל
אני מתנסה ויש לי הרבה מאוד תובנות על איך ניתן להעריך גם באקדמיה באופן שיהיה משמעותי לסטודנטים ויקדם את הלמידה שלהם. אז אני אשתף במצגת, אני יכולה, אני הוסט? כן. אוקיי. אז על מה אנחנו נדבר היום? אנחנו נדבר על הערכה לשם למידה, הלל, מה שאנחנו קוראים, ועל מטלות ביצוע, וכמובן אני אדבר על זה, איך ניתן לשלב AI, כי אני חייבת לומר שמהניסיון שלי, לפתח מטלות כאלה זה דורש גם מיומנות וגם הרבה מאוד השקעה של משאבי זמן, ואני חייבת לומר שמאז כשנה שיש את ה-AI, או שנה וכמה חודשים, השמיים הם הגבול וכל אחד יכול פשוט לעשות שימוש ולקבל רעיונות וניסוחים ומכוונים וכל מה שהוא רוצה באמצעות ה-AI, כך שהשקעת הזמן עכשיו היא כבר הרבה פחות קרדינלית ממה שהיא הייתה קודם. אז קודם כל אני רק רוצה להגיד, אנחנו ב-101 ימים, אני הרגשתי שאי אפשר לעבור לשגרה לגמרי בלי להתייחס לזה, אז כמו שאתם רואים, את הרעיון לקחתי מהמרכז האקדמי פרס, שכל מפגש המתחיל עם תמונה של החטופים שאנחנו מחכים להם, ואין מה לעשות, אנחנו ממשיכים בשגרה שלנו. אז... אני, אנחנו רק רואים את המצגת במצב עבודה, אם תוכלי להריץ אותה. אוקיי, אז התחלנו עם השאלות. אנחנו עדיין רואים במצב הזה, צריכה לשתף את כל המסך, ואז... רגע. בסדר? כן, תודה. אוקיי, אז אנחנו בעצם מדברים על הערכת סטודנטים באקדמיה, והתחלנו עם השאלות האלה וראינו את חוסר סביות הרצון, ואחד הדברים שאני רוצה לומר, שבמפגשים האלה תמיד מגיעים אלה שכבר, הם כבר, יש להם איזו נטייה קודמת לחשוב על חלופות, ולא, הרבה פעמים דווקא אלה שזקוקים לזה פשוט לא מגיעים למפגשים האלה, אבל אנחנו עושים כמיטב יכולתנו. אז בעצם במחקרים שחקרו מה אומרים הסטודנטים על הערכה שלהם באקדמיה, נמצאו משפטים כמו שהסטודנטים מעדיפים הערכה מעשית או פרויקטים על פני מבחנים תיאורטיים, הם מרגישים שהמבחנים בודקים את התיאוריה והרבה פחות את מה הם מסוגלים לעשות עם הידע שהם רכשו בקורסים האקדמיים, והרבה פעמים אני שואלת את עצמי, אוקיי, אז הוא יודע את כל התיאוריות, אבל מה הוא עושה עם התיאוריות האלה בסיטואציות חדשות? אז הם אמרו שהקריטריונים להערכה לא תמיד ברורים, לא בטוחים מה המרצה מחפש בדיוק או איך הציון מחושב, אז אנחנו כמובן מאוד רוצים שגם השאלות תהיינה ברורות, וזה לא משנה עכשיו, אני מדברת גם על מבחנים מסורתיים, לא רק על חלופות, אנחנו רוצים שהמטלות תהיינה ברורות ככל האפשר, אנחנו רוצים שהקריטריונים יהיו שקופים לסטודנטים, ואנחנו רוצים שתהיה הלימה בין הקריטריונים לבין המטלה, כלומר, לפעמים אפשר להסתכל על מטלות, לראות שהן כתובות, ובאמת לא כל כך ברור מה המרצה רוצה, ועל פי מה תוארך המטלה, וככל שהיא פתוחה יותר ודורשת חשיבה מסדר גבוה בשיקולי דעת, יותר קשה להחליט מהו ה... האם התשובה היא תשובה רלוונטית, במיוחד כי אנחנו מדברים על שאלות שיכולות להיות תשובות אפשריות שונות. חלק מהסטודנטים מתלוננים שלא תמיד הם מקבלים משוב איכותי ובונה, אנחנו מדברים על הערכה, נכון, שגם אם היא מסכמת, וגם אם זה לצורך מתן ציון בעתיד הסמכה לתואר ראשון, תואר שני, הם רוצים ללמוד, הרי זה לא הקורס היחיד, והם לומדים בקורסים שונים, והמשוב יכול לסייע להם לשפר את ההבנות שלהם, את הלמידה שלהם, ואת המיומנויות שלהם, ואנחנו צריכים לחשוב איזה כישורים אנחנו רוצים לטפח אצל הסטודנטים שלנו, גם נכון לעכשיו כשהם לומדים בקורס שלנו, וגם
לחשוב איזה עם איזה כישורים היינו רוצים שהם יצאו בסיום התואר הראשון, בסיום התואר השני, ואני שואלת את השאלה הזאת, תכף אנחנו נתייחס אליה, לאור העובדה שיש פה אפילו, שיש לנו כבר בינה מלאכותית, אז אם הבת שלי עכשיו הייתה צריכה לכתוב עבודה באוניברסיטה בתואר השני, והיא יכולה לעשות שימוש ב-AI, אז מה שחשבנו שאנחנו רוצים לטפח אצל הסטודנטים, אולי אנחנו צריכים לשאול את זה מחדש, מה עם הכישורים? היא צריכה ללמוד לשלוט בכלים השונים של AI, לדעת באיזה כלי להשתמש, ומה, זה העולם הרלוונטי שלהם, זאת אומרת, אנחנו לא יכולים להישאר, וצודקים אלה שכתבו כאן בפורום קודם, שזה מתאים למאה ה-20, נכון, באמת הערכה מהסוג הזה מתאימה למאה ה-20, היא לא מתאימה לעכשיו, ואנחנו רוצים, אנחנו צריכים לנסח לעצמנו מה זה הצלחה של סטודנטים, ומה הם יעשו עם הידע שלנו בעתיד, במיוחד בתחומי דעת שהם משיקים למקצועות רלוונטיים, וזה יוביל אותי למטלת הביצוע. מעריכים משוב שהם מקבלים על עבודות ומטלות, וזה עוזר להם להבין איך להשתפר ולהתקדם. כלומר, ככל שהמשוב הוא יותר ענייני, קונקרטי, מציע להם הצעות איך לשפר, לא רק נותן ציון, לא רק אומר מה חסר, אלא מה הם יכולים לעשות כדי לקדם את התוצר שלהם או את ההבנות שלהם, כך הם מעריכים את זה ויודעים מה לעשות עם זה. ואני גם מציע כאן דרכים, מה אני עושה באוניברסיטה ואיך נאמר כאן קודם, מלי מאיר אמר, שהוא אמר שיש הערכה מעצבת ויש הערכה מסכמת, ואני גם רוצה להציע לכם דרך לשלב בין השניים. כלומר, המעצבת תהיה תוך כדי, כשבעצם הם בונים מטלה מתגלגלת, ובסוף הם מגישים אותה אחרי שהם כבר קיבלו משובים מסטודנטים, מעמיתים, ואז המטלה המסכמת היא מאוד משמעותית, אני אראה דוגמאות. הציונים לא תמיד משקפים נאמנה, כך הם מרגישים, שהציונים לא תמיד משקפים נאמנה את הידע שלהם, הם יודעים את החומר, אבל לא מצליחים להוכיח זאת בבחינה. ואנחנו כולנו יודעים שבזמן מוגבל של שעתיים או שלוש של בחינה, לא תמיד אתה במיטבך. אם יינתן לך פרק זמן שבו אתה יכול להשקיע, יש בינינו שונות עצומה, יש כאלה שלוקח להם הרבה זמן להיכנס לתוך נושא, יש כאלה שלוקח להם פחות זמן, החשיבה לא תמיד, אם אנחנו בוחנים אותם על מהירות, אז זה לא בהכרח, על מהירות החשיבה, לא בהכרח, זה מקביל לחשיבה מעמיקה, ללמידה מעמיקה, אז כל זה והלחץ המוגבל בבחינה וחרדת בחינות פוגעת ביכולת להציג את הידע, ואנחנו יודעים את זה. אז ככה, אני מתארת לעצמי שלא כולם כאן ממש מרצים, יש כאלה, הבנתי שהם טכנופדגוגים, אז מבין אלה שלא משנה אם הם טכנופדגוגים, מלווים קורסים, מלווים מרצים, או אם הם מרצים בעצמם, אם היינו מחליטים לעשות מבחן עם גישה לאינטרנט או ל-AI, האם היינו שואלים את אותן שאלות? ואיזה שאלות היינו שואלים ומדוע? כלומר, זה מצריך מאיתנו לחשוב בעצם באופן לגמרי אחר, כי יכול להיות שהרבה מאוד מהשאלות שחשבנו לתת במבחן, הן פשוט לא רלוונטיות, כי אם אני אתן את השאלה הזאת ל-AI, הוא ייתן לי את התשובה בשנייה. אז השאלה, איזה שאלה אני יכולה לתת, כך שגם אם הוא יעזר ב-AI, הוא עדיין תהיה כאן עבודה, ועדיין, אני חייבת לומר שאני פריקית של AI, וכבר שנה אני עובדת עם זה ועם הסטודנטים, ואני חייבת לומר שאתה חייב להיות מומחה. אם אתה לא מומחה, התוצר שתקבל יהיה מאוד בינוני. אז השאלה, איזה תוצרים אנחנו נבקש מהסטודנטים, ואיך אנחנו הופכים אותם למומחים, שמגדירים בצורה טובה ל-AI מה הם מצפים או מה חסר וכן הלאה. אז זה ככה קצת כדי לפתוח את הראש ולהיות עם רגל אחת בהערכה המסורתית ועם רגל אחת בהערכה אחרת, בחשיבה אחרת. אז אני רוצה לעבור על מה בעצם נדבר. אז נדבר כאן על היתרונות של מטלות הביצוע, מה מאפיין אותם. אנחנו נביא דוגמאות למטלות ביצוע, ואני אתחיל דווקא מהדוגמאות של המשתתפים כאן, כי אני חושבת שיש לזה ערך,
הרבה יותר מדוגמאות שאני אביא, למרות שיש לי הרבה מאוד דוגמאות. אני אראה דוגמאות לתוצרים אפשריים, קריטריונים ומכוון להערכת המטלה, למרות שאני אראה את זה גם במטלה כאן שתוצג על ידי משתתפת מהקבוצה, שאני מקווה שהיא כאן. שימושים של AI, אני אראה שימושים של AI בפיתוח מטלות, ואחר כך נדבר על הערכה לשם למידה, שבעצם המטרה של, אני אגדיר אחר כך מה זה הערכה לשם למידה, אבל בגדול זה הערכה שמקדמת את הלמידה ואת ההבנות של הלומדים, והיא יכולה להיות מעצבת, והיא יכולה להיות, כלומר, לא הכלי הוא מה שחשוב, אלא המאפיינים שלה. זאת אומרת שיש כאן עקרונות שאתם תוכלו ליישם אותם גם במבחנים, לא רק מי שעדיין מרגיש שהוא לא יכול לשנות, או כבר יש לו את הכלים לסמסטר הנוכחי, והוא לא יכול עכשיו לשנות את הערכה, אבל הוא יכול כן לקחת מאפיינים של הערכה הזאת, וליישם אותם אפילו באופן חלקי, אפילו לעשות צעד אחד קדימה, לקדם את הלמידה של הסטודנטים, את ההבנות של הסטודנטים, ותוך כדי זה כמובן גם את ההישגים שלהם. אז נדבר על מטלות ביצוע. אז אולי כאן, אפרת, את רוצה להעלות את המטלה של ה... נתחיל מדוגמה, או אני אתחיל בינתיים ממאפיינים ואז... כן, אולי קודם נדבר על המאפיינים ואז נרד. בסדר. אז אני מדלגת רגע ונדבר על המאפיינים של מטלות הביצוע. אז מה שמאפיין את מטלות הביצוע, קודם כל שהן רלוונטיות לעולם האמיתי, אז מי שכתב קודם, אני חוזרת, שהערכה צריכה להיות רלוונטית לעולם האמיתי, ובמיוחד אנחנו מדברים בהשכלה הגבוהה, שתוך שנייה הם יוצאים לשוק העבודה, והם צריכים ליישם את הידע שהם למדו, אז כדאי כבר לחשוב שבקורס שאני מלמדת, איך זה מתחיל, האם ואיך, לא תמיד זה מתקיים, אבל אני יכולה לשאול את עצמי, אם הסטודנט לומד את הקורס הזה, מה הוא אמור להיות מסוגל לעשות כשהוא יוצא מהאוניברסיטה עם הידע הזה? למה זה אמור לשמש אותו? מה הוא יכול לבצע, ליישם את הידע או לבצע איזשהו תוצר שבאמצעותו הוא יוכל להפגין את הידע שנלמד בקורס? אז המטלה הזאת בדרך כלל היא מזמנת איזשהו סיפור מסגרת, שבאמצעותו מוצגת איזושהי בעיה. אז אם אני אחזור רגע פה אחורה, יש כאן מטלת ביצוע ברפואה, מי שלא יודע, יש PBL, Problem Based Learning, שנותנים להם סיטואציות כביכול אותנטיות, שהם יכולים, עשויים להתקל בהם בעולם האמיתי, והם נדרשים לעשות משהו עם הסיטואציה הזאת, כן? לנתח אותה, להציע התערבות וכן הלאה וכן הלאה. אז כאן יש איזושהי סיטואציה של מורן בת 50, התלוננה על קוצר נשימה ושיעול, שנמשך מספר חודשים, הרופא המטפל לפנה אותה לביצוע מספר בדיקות, לא חשוב, היא ידעה לספר על מספר מקרים של אסתמה במשפחה הקרובה, ועכשיו מבקשים מהם לשאול שאלות רקע, איך מאבחנים, איזושהי שאלה קלינית שמובילה לקבלת החלטות, ושאלה בנושא מידע תרופתי. אז זאת דוגמה של מטלה, אני חוזרת לאותנטית, שהיא רלוונטית לעולם האמיתי, ושהסטודנט אמור להיות מסוגל להתמודד עם איזושהי בעיה ולפתור אותה, כן? להציע איזשהו פתרון. בדרך כלל המטלות האלה עשויות להיות אינטגרטיביות, אבל לא חייב, זה גם יכול להיות מטלה מאוד מאוד מצומצמת. גם כשאני נותנת לסטודנטים להציג רפרט בקורס, שהוא על בסיס מאמר, והם צריכים ללמד את הנושא הזה, את הסטודנטים האחרים, אז יש כאן מטלה שהיא אותנטית, כי הם צריכים בעולם האמיתי, אתה לפעמים צריך ללמד מישהו איזשהו נושא, גם במקום עבודה, אתה יכול ללמד מישהו, אתה צריך לחשוב כאן איך אתה מלמד את הנושא הזה, איזה דוגמאות אתה יכול להביא, אני אראה לכם גם אחר כך את המטלה עצמה של רפרט ואיזה הנחיות הסטודנטים מקבלים ואיך נראה המכוון של הצגת הרפרט, אבל זה גם סוג של מטלה שהיא עשויה להיות רלוונטית גם לעולם האמיתי.
וגם אינטגרטיבית, כי הרבה פעמים אתה, הקישורים שם זה לא רק הידע של המאמר, אלא גם איך אני מציגה אותו, איזה שאלות אני שואלת, איך אני משתפת את הסטודנטים. כלומר, יש פה גם קישורים של פרזנטציה ועוד ועוד. כל הנושא של הכוונה עצמית בלמידה, שהסטודנטים בעצם צריכים להפעיל שיקול דעת בהתייחס לידע ולאופן שבו הם יישמו אותו בפתרון הבעיה. זאת אומרת שכשאני מציגה איזושהי בעיה לסטודנטים, אז יכולים להיות פתרונות שונים. השאלה לא מהו הפתרון הנכון, אלא מה הם שיקולי הדעת שהובילו לפתרונות האלה. ואם השיקולי הדעת האלה הם רלוונטיים, הם מבוססי ידע, הם מעוגנים בתיאוריות וכן הלאה וכן הלאה. כלומר, יש כאן, אם אני רוצה לפתח, ונדמה לי שבעולם שלנו אי אפשר לדבר על לומדים שהם לא בעלי הכוונה עצמית, כי הוא משתנה כל כך מהר. אני, מהיום שסיימתי את הדוקטורט שלי במדידה והערכה, העולם השתנה מקצה לקצה. כלומר, אם אני לא אמשיך ללמוד ולהתפתח ולהיות בעלת הכוונה עצמית בלמידה, אני אלמד את הדפים הצהובים שאני למדתי בהם לפני 30 שנה, וזה לא רלוונטי. אז זה נראה לי ממש, הסיפור של לומד בעל הכוונה עצמית נראה לי קריטי, ובטח באוניברסיטה. עבודת צוות לא הכרחי, אבל אם יש לנו כיתות מאוד מאוד גדולות או קורסים עם הרבה מאוד סטודנטים, אז אפשר לתת מטלות של עבודת צוות ולקבל פחות עבודות לבדיקה, ויש לזה רווחים שאחר כך גם אפשר יהיה לדבר עליהם. כמובן שזה נדרשת הערכה עצמית. הלומדים יכולים לכתוב איזושהי כתיבה רפלקטיבית בשלבים שונים של המטלה. אם הם עושים שימוש במטלה ב-AI, אז הם יכולים לשתף כאן בערכה עצמית, מה היו הפרומפטים, מה הם קיבלו, איך הם ידעו, לפי מה הם ידעו שהם צריכים לשפר את התוצר שלהם, וכן הלאה וכן הלאה. וגם כל מטלה מלווה במכוון, קריטריונים, אז הערכה עצמית יכולה להתייחס בהחלט לקריטריונים שניתנו, ואיך אני חושב שאני עומד בקריטריונים האלה, ואיך אני מעריך את האיכות של התוצר בהתייחס לקריטריונים. היצירתיות וחדשנות, בדרך כלל מטלות כאלה, הן לא שחזור של ידע או שחזור של מצבים קיימים, אלא הרבה מאוד פעמים אנחנו נותנים איזושהי סיטואציה חדשה, וכאן השמיים הם הגבול עם הפתרונות שאפשר להציע, ואנחנו גם, אני חושבת שגם את המרצים, בעיניי, אותי זה פשוט משעמם לקרוא את אותה תשובה 30 פעם ולהעריך אותה במבחנים. לעומת זאת, מטלה, גם אני אתן דוגמה למטלת ביצוע שנתתי לסטודנטים שלי, זה אמרתי להם שהם ייקחו את אתר הלמידה בקורס, המטלה המסכמת, ושהם יעריכו איזה כישורים, אנחנו דיברנו על כישורי המאה ה-21, אז איזה כישורים שלהם באו לידי ביטוי בלמידה ובלמידה שלהם בקורס, שהם ינתחו את סביבת הלמידה הדיגיטלית, והם יאמרו איך זה בא לידי ביטוי, ויביאו ראיות ועדויות לכישורים האלה כפי שהם הופעלו בקורס. אז יש כאן, עכשיו, למרות שזה אותה סביבה, ולמרות שהכישורים פחות או יותר הם אותם כישורים, קיבלתי 30 עבודות שונות. זה כי כל אחד מבנה את זה באופן שונה, ושיקולי הדעת לבחירה והראיות הם השתנו מסטודנט לסטודנט. וכמובן שכל זה מלווה בחשיבה מסדר גבוה, אנחנו מיותר להגיד שזה ניתוח של מידע ועיבוד מידע וסינתזה והערכה, יש כאן את כל הכישורי החשיבה מסדר גבוה, שהרבה פעמים במבחנים, אם אנחנו רוצים לתת סיטואציה חדשה, אז פרק הזמן שבמבחן מסורתי של איקס שעות מצומצמות, לחשוב על סיטואציה חדשה ולנתח אותה ולאבד את המידע הוא כמעט בלתי אפשרי. אז לפעמים אנחנו נותנים שאלות שהן כביכול נראות מסדר חשיבה גבוה, אבל אם דיברנו עליהן כבר, אם את אותה סיטואציה כבר ניתחנו, או סיטואציה מאוד מאוד דומה, ניתחנו כבר במפגשים שלנו, אז זה נשאר בגדר ידע ולא ממש חשיבה גבוהה.
אז אלה המאפיינים של מטלות הביצוע, ועוד ככה קצת זה לשם מה מטלות הביצוע. אז כמובן שאנחנו רוצים, ראינו את מה שהסטודנטים אומרים, אז אנחנו רוצים שהמטלות האלה יהיו רלוונטיות והן יהיו משמעותיות ובעלות עניין לסטודנטים. הרבה פעמים אני נותנת להם לבחור סיטואציה אפילו ממקום העבודה שלהם, ואז יש להם המון המון יש להם מוטיבציה להשקיע בזה, כי זה משמש אותם לא רק בשביל לקבל ציון בקורס, אלא אחר כך גם בשביל בשביל מקום העבודה שלהם, ההקשר של מקום העבודה. לא תמיד זה אפשרי, אבל אם זה אפשרי אני מאוד ממליצה. זה מאתגר, זה מזמן התייחסות רב תרבותית, מפני שאם למשל אנחנו מבקשים, אני אראה אחר כך אחרי שנדון בדוגמאות שהועלו כאן, אבל אם אנחנו מבקשים מהם, נניח שאני נותנת אבחון ארגוני וכל אחד בוחר את הארגון שבו הוא עובד, אז סטודנטים מהמגזר הערבי יבחרו ארגון שיכול להיות מסוג אחר לגמרי, או בית ספר מסוג אחר לגמרי, שיבחרו אחרים, ואז יש כאן התייחסות רב תרבותית, כי ההקשר הוא הקשר שונה. וכמובן אמרנו, יישום של הנלמד בהקשרים חדשים. אז אולי עכשיו אפרת נעלה מטלה ונראה אם היא עומדת באמת ב... טוב, אז אני אציג. אני אציג בשם דוידה, היא לא יכלה לעלות, דוידה פולק מהאקדמית גורדון, היא מרצה בתחום האוריינות הדיגיטלית, ובעצם אני אציג מטלה מסכמת שהיא נתנה לסטודנטים שלה. אני אשתף רגע את המסך. טוב, אתם רואים? המטלה בעצם היא מטלה מסכמת של הקורס, היא מיועדת, היא מורכבת משני חלקים. בחלק הראשון הסטודנטים, או בצורה יחידנית, או בזוגות או בשלשות, מכינים סרטון. הסרטון בנושא פתוח, או נושא שהוא מהקורס אוריינות דיגיטלית, או מקורס אחר, או מתקשר לתפיסה של מישהו לקורס אוריינות דיגיטלית. האמצעים פתוחים, הם יכולות ליצור את הסרטון בכל כלי אינטרנטי, כל אפליקציה שהם רוצים. לגבי ההנחיות למשימה, אז דבר ראשון לעיין בחומרי היחידה שהם נמצאים במודל, לאחר מכן לקרוא את הנחיות המשימה וליצור את הסרטון. זה השלב הראשון, שלב היצירת סרטון. בשלב שלאחר מכן הסטודנטים מעלים את הסרטון, את הקישור לסרטון, שהם יעלו אותו קודם ליוטיוב, את הקישור לסרטון בתוספת תמצית קצרה של הסרטון לרכיב ערכת עמיתים במודל. זה בעצם השלב השני של המשימה. כל סטודנט צריך להעריך עוד 3 סטודנטים. אז בנוסף להנחיות, יש גם מכוון, שנייה, שום לא, אוקיי, אז יש את המכוון הזה, קריטריונים, וצריך בעצם להעריך לפי רמת הביצוע, הטקסט המלווה את הסרטון, בעצם התמצית, שם הסרטון, מסר, גוף הסרטון, שמירה על זכויות יוצרים, חתימת היוצרים, אורך הסרטון, קישור לסרטון, ומידת היצירתיות של הסרטון. והערכה היא גם הערכה עצמית וגם הערכת עמיתים. זהו, okay. חני. אז בואו נראה, א', נחזור רגע למטלה עצמה, ואותה לשמוע התייחסות שלכם ממה ששמעתם על, על מה מאפיין מטלת ביצוע, אם לדעתכם זה, בואו נתייחס באופן חופשי, מה יש פה, מה אולי אפשר לשפר. חני, אני רוצה לשאול משהו, כן. לא ישירות על מה שביקשת עכשיו, משהו שכל הזמן מציק לי. Okay. דיברת על כל המאפיינים המאוד רצויים שיהיו בהערכה, אבל אין התייחסות בעצם למה שקורה בהוראה, והרי זה לא אפשרי אם עכשיו okay. לדוגמה אני רוצה שהם יעלו את הפרומפטים של מה שהם כתבו ב-AI, או
זה צריך להיות חלק ממה שקורה גם במהלך הסמסטר, זאת אומרת, אי אפשר ללמד אותם משהו, ואז בסוף לתת להם איזשהו ציון על איך הם עושים עבודה מושכלת ב-AI, אם זה לא היה חלק מההכשרה שלהם בסמסטר. וזה נכון לכל דבר שאמרת, גם עבודת צוות, גם מישהו צריך להנחות אותם איך עושים עבודת צוות טובה, איך עושים פרזנטציה טובה, זאת אומרת, זה תהליך שגם למיומנויות האלה הוא חייב להיות משולב בסמסטר, וזה זה לא מנותק מהערכה, זה חייב לחזור להוראה עצמה. אני מסכימה איתך, טליה, שזה חייב להיות בהלימה מלאה להוראה, אבל אני אציע כאן, בחלק השני אני אציע איך אפשר לרתום את זה, את הערכה שכביכול אני רוצה להשתמש בה כערכה מסכמת, איך אני רותמת אותה כבר מתחילת הסמסטר כחלקים, כמטלה מתגלגלת בהוראה, ואז בעצם אני משלבת בין ההוראה, אני יוצרת את אותה הלימה שאני מדברת עליה, בין ההוראה לבין הערכה, ואני נותנת להם הזדמנות לשפר, כי הרי כל מה שאני רוצה זה שהם, בעצם זה לקדם את ההבנות שלהם, ככל שההבנות תהיינה מעמיקות, ככל שהם יקבלו משובי ביניים על התוצרים שלהם, אז העבודה המסכמת, הסופית, תהיה ברמה איכותית יותר. אני אראה איך אני עושה את זה בקורס שלי, ואני מקווה שאתם תוכלו לקחת רעיונות כאלה, אחרים, שלשלב את אותם מרכיבים כבר בהוראה. האמת שזה לא שונה הרבה, גם כשאנחנו מדברים, אני אקח לדוגמה אפילו עבודת תזה, הרי תגידו לי אתם, מתי הסטודנטים, גם אם הם כותבים עבודה סמינריונית, הפער בין עבודה סמינריונית לעבודת תזה הוא קפיצה מאוד גדולה, ואיפה יש להם באמת הזדמנות לתרגל חלקים בתוך הסיפור הזה, כדי שכשהם יגיעו לכתיבת עבודת התזה, הם ירגישו שהם מוכנים, הם מרגישים שהם הולכים לאיבוד. גם אם הם עשו איזושהי עבודה סמינריונית קודם, אבל לא תמיד זה כרוך בסקירת ספרות מהסוג הזה, כל כך מעמיק ונרחב בצורת משפך, זאת אומרת, כל הדברים האלה, הם מתנסים בזה פעם ראשונה אולי בכתיבת עבודת תזה, אבל כן צריכה להיות לנו שאיפה, אני מסכימה איתך, שזה יהיה בהלימה להוראה. אז כן, הערות, שאלות, תהיות על המטלה שהוצגה. אני רוצה לשאול. כן. אני רוצה לשאול כיצד אנחנו משתמשים במטלה הזו על מנת לסייע לסטודנט לפתח כישורים בתחום שהוא באמת אוהב ושהוא באמת מוכשר בו. למשל, אם סטודנט מוכשר בספרות, או סטודנט מוכשר במתמטיקה וכיכולי כיכולי, אז איך אנחנו משתמשים במטלה הזו על מנת לסייע לו לפתח את הכישורים המיוחדים בדיוק באותו תחום שהוא אוהב והוא מוכשר בו? אתה שואל, שמואל? כן, כן, זה מה ששאלתי, כן. זו שאלה הייתה. כן, אני לא יכולה לענות, כי אני לא זאת שפיתחתי את המטלה, אבל יש כאן בעיניי מרחב מאוד מאוד גדול, שבו כל אחד יכול למצוא את עצמו, ואת הנושא שהוא מדבר אליו, כדי להתמודד עם המטלה, כי המטלה היא מאוד מאוד פתוחה, אין כאן סיטואציה סגורה, אלא דווקא פתוחה מאוד. שאלה, איך את מקדמת חשיבה קריטית? הרי מה שהם עושים כשהם משתמשים ב-AI, הם מגישים בקשה, מקבלים תוצר, ובזה זה נגמר. עכשיו, למה? למה אצלי זה לא נגמר בפרומפט אחד, אלא אולי ב-30 או 40 פרומפטים? יש לך מזל ענק. זה קודם כל, יש לך סטודנטים יוצא מן הכלל, אני רואה מה קורה אצלי. אז איך אני באמת גורמת להם לשאול ולשנות, הרי אצלי, התחום שלי קצת שונה, זה Data Science, כי אנחנו עומדים במדעי נתונים, ומה שהם מבקשים מ-AI, זה בעצם לכתוב להם קוד. אז הם קיבלו קוד, הקוד כביכול עובד, והכל סבבה. אז מה אני עושה כדי לגרום להם לא רק להשתמש ב-AI, כי כשהם יבואו למקום עבודה, לא בטוח שמקום עבודה יאשר להם שימוש ב-AI תוך כדי הקודינג. סבטלנה, אני חושבת, קודם כל צריך לחשוב על המטלה, האם מטלה כזאת, האם אני רוצה לתת מטלה, זה שבה
התשובה שאני אקבל כמו קוד, שזה משהו מאוד סגור, ואני מניחה, אני לא באה מדאטה סייאנס, אבל אני מניחה שקוד יש אחד, אין אפשרות לא, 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 יש אפשרויות שונות לכתוב את הקוד, כמובן. אז אולי, אז יכול להיות שהמטלה צריכה קצת להשתנות, כדי שהם יגידו איזה שיקול דעת הם הפעילו, איך הם בדקו שזה נכון, אני לא יודעת, אני פחות מתמצאת בתחום הזה בשביל, זאת אומרת, אני יכולה באחד לאחד לשבת ולנסות לראות, אבל ככל שהמטלה תהיה יותר פתוחה ותאפשר יותר אפשרויות פתרון, אז, ואני אצטרך גם להפעיל שיקולי דעת ונימוקים ולבדוק את עצמי, בדיוק. אז עכשיו אני גם רוצה לעשות הבחנה בין לאפשר לסטודנטים שימוש ב-AI לבין שאני עושה שימוש ב-AI. אני התכוונתי כרגע בשלב זה אפילו רק לזה שהמרצה יכול לנסח שאלות. אם זה במבחן מסורתי, אני יכולה להכניס לו נוסח א' ולבקש ממנו שיבנה לי נוסח ב', כן? למשל, אז קודם כל אני מדברת בשלב הראשון רק על השימושים שאנחנו כמרצים יכולים לעשות. אני בתור מרצה מצאתי טעויות ב-AI, וביקשתי ממנו לשנות ולשפר עד שבעצם היה יודע לי על זה שזה. עכשיו, סטודנט לא יכול לדעת. לכן אמרתי שאנחנו חייבים להיות מומחים. כן. אז אם סטודנט נותן לי משהו שהוא שגוי, אז ברור שיש כאן בעיה. אבל אני כרגע, עוד לפני שאני אדבר על סטודנטים שיעשו שימוש ב-AI, אני מדברת קודם כל אפילו עלינו, שאנחנו יכולים לחסוך המון זמן, בשדרוג המטלה או בכתיבת מכוון באמצעות AI. חד משמעי, אבל כיוון שיש לנו כבר סקילס שפיתחנו קודם, ואז אנחנו יכולים להעריך את התוצר של AI. השאלה שלי היא כזאת, איך אני בעצם מפתחת את אותם סקילס אצל סטודנטים? אוקיי, אז למשל אני אתן רק דוגמה. נגיד שאצלנו בקורס יש הרבה מאוד הערכת עמיתים בכל מיני סיטואציות, יכול להיות שאני אוכל לשתף אתכם באתר הקורס אחר כך, אם יהיה לנו עוד זמן, אבל הם נדרשים לתת המון המון משובים לעמיתים שלהם. אני הצעתי להם שישתמשו ב-AI, יכניסו את התוצר שהם רוצים לתת משוב, שיבקשו משוב מ-AI, אבל שהם יעברו על זה, זה עומד בקריטריונים שלהם, האם זה, כי לפעמים כן ולפעמים לא. אז שהם ינמקו, זאת אומרת שהם יצטרכו גם לנמק, האם המשוב שהם קיבלו, גם להשתמש במשוב הזה וגם לנמק האם המשוב הזה באמת עומד בקריטריונים של משוב אפקטיבי, האם באמת הוא התייחס, נשען על ראיות, אולי אפשר לבקש ממנו להביא ראיות לתיאורים ההתנהגותיים במשוב. כלומר, אנחנו יכולים במטלות מאוד מאוד קטנות שאנחנו נותנים להם לבקש מהם לעשות שימוש ב-AI, ואז אנחנו מפתחים את החשיבה הביקורתית שלהם תוך כדי. איכות המשוב, איכות המשוב, זה ציון של זה שנותנים לו את המשוב, או ציון של זה שנתן את המשוב? למי את נותנת ציון? פעמיים. פעם אני נותנת, כשאני מבקשת מהם לתת משוב ל... אז אני נותנת להם ציון על המשוב שהם נתנו, ואחר כך משוב אמיתי זה זה שנתן את המשוב לעמית, לקולגה שלו מהקורס. ואיך הציונים במשובים שהם נותנים לעמיתים שלהם? מדהים. זה כן. לא ציונים, זה אני אראה לכם, זה טקסטים שהם כותבים שם, הם מתייחסים לנקודות שהן חזקות, הם מתייחסים לנקודות לשיפור, הם מציעים שם הצעות לשיפור, מדהים, מאוד מעמיק, מאוד רציני. אלה בעצם מיומנויות שלאט לאט נרכשות ומפותחות, ויכול להיות נכון. שבהתחלה, תחילת הקורס, התוצרים, הבדיקה או החשיבה הביקורתית תהיה שונה, מהמיומנות שנרכשה לקראת סוף הקורס. ואוסנת כאן, בהמשך לדיון שלכם ולמה שאת אמרת, חני העלתה, באמת עוד רעיון שאפשר לתת להם גם את המכוון, את העקרונות לבדיקת התוצר שמקבלים בכלי AI, ואז באמצעות המכוון הזה הם יכולים גם להעריך את התוצאות שמתקבלות. אני אשים לכם מכוון שפיתחתי, שאני התלבטתי בקורס שלי, כי אני לא מחייבת את הסטודנטים לעשות שימוש ב-AI, זאת רק אופציה. ואז שאלתי את עצמי, אוקיי, מה אני עושה אם חלק מהסטודנטים עושים שימוש ב-AI? גם אם, הרי אם אני לא ארשה, הם גם יעשו, אז כאילו, בואו נאפשר להם, וגם נדע להעריך מה הם עושים עם ה-AI. אז
פיתחתי מחוון, אני עוד מעט אכנס לקלאוד, אני גם אראה לכם את המחוון שפיתחתי, אבל פיתחתי מחוון להערכה של תוצרים של סטודנטים שעשו שימוש ב-AI, איך להעריך את הפרומפטים, על מה להסתכל בכלל. ושוב, זה היה במין דו שיח עם קלאוד, זה לא בפרומפט אחד, ואנחנו לא נגיע לתוצר איכותי בפרומפט אחד, אנחנו צריכים להיות מספיק מומחים, אבל עדיין זה חסך לי שעות של עבודה, אם הייתי צריכה לפתח את המחוון הזה רק מראשי, בלי איזה רעיונות ככה שישדרגו מיד את המחוון. אבל כן אני רוצה לומר שחלק מהסטודנטים באמת עשו שימוש ב-AI וחלק לא. אפשרתי את זה באופן פתוח, רק אמרתי שמי שעושה שימוש ב-AI יצטרך להגיש עוד כמה דברים, הוא יצטרך לעשות רפלקציה, הוא יצטרך לכתוב להביא את הפרומפטים, הוא יצטרך להגיד למה הוא בחר בפרומפטים האלה, כן? כלומר, יש כאן תהליך רפלקטיבי, ואיך הם הסתכלו, באיזה אופן הם הסתכלו באופן ביקורתי, מה, על מה הם הסתכלו שהם לא היו שבעי רצון, ומה הם רצו לשפר, אז כן, זה... יש עוד התייחסויות למטלה או למכוון? אם אין, אני רוצה להראות לכם, אלא אם כן עוד מישהו רוצה להגיד משהו. כן, אני רוצה להגיד שאת המכוון אני בונה יחד עם סטודנטים ומשתמשת בשיטות של דירוג שיש בתעשייה וניהול, ואז אנחנו בונים ביחד מכוון, ואז הם עושים ערכת עמיתים באמצעות מכוון שבנינו. כל פעם מחדש. סבטלנה, יש לכם גם תיאורים התנהגותיים, מה יש מתחת לכל דירוג? כלומר, מה צריך על... מה זה משקף הדירוג הזה? נגיד אם אני כותבת 2 או 3 או 20 נקודות, מה צריך להיות שם ברמת האיכות גבוהה? לא, לא עד כדי כך, לא, לא, לא. כי המחוון כאן... כותבים במילים בסוף. אוקיי. המחוון כאן שראינו, אם לא קשה לכם לעלות עדי, תוכלי רגע לעלות אותו שוב? אז תסתכלו, יש כאן כן תיאורים התנהגותיים במחוון, כלומר, לפי זה אנחנו מחליטים מהי הרמה, רמת האיכות. כן. אם זה הטקסט מלווה את הסרטון, אז קיים טקסט קצר שהוא לא מוסיף על הסרטון. אחר כך יש ברמת ביצוע בינונית, הטקסט מדגיש את המסרים העיקריים, והטקסט מדגיש את מסריו העיקריים של הסרטון ומתייחס לתהליך יצירת הסרטון כנדרש. כלומר, יש כאן... אני לא נכנסת להבחנות האיכות האלה, כי אני לא מספיק מבינה בזה, אבל כביכול יש כאן, או מה שצריך להיות כאן, זה הבחנה, יש כאן תיאור מילולי, מה יש בכל רמת ביצוע, אם נעשה 1, 2, 3, אז מי יקבל רמה 1, מי יקבל רמה 2, ומי יקבל רמה 3. עכשיו, כשאנחנו נותנים מכוון כזה לסטודנטים, אז הם יודעים... מה מצופה מהם ברמה המיטבית? כלומר, אם אני אסתכל בכל קריטריון על הרמה הכי גבוהה, אני אדע מה הרמה האיכותית, מהו התוצר האיכותי, ואם קיבלתי אחד, נגיד אחר כך, אז אני יכולה להסתכל איך אני מגיעה לרמה 3, מה בעצם אני צריכה להוסיף כדי להגיע לרמה 3. אז יש כאן בעצם אלמנט של הערכה לשם למידה, כלומר, יש כאן איזשהו תיאור שבו בעצם אני כלומדת יכולה לכוון, אפילו אני לא צריכה את המשוב של המרצה, כי כתוב כאן במפורש מה אני צריכה לעשות, אני צריכה שהטקסט ידגיש את המסרים העיקריים, ואני צריכה שהוא יתייחס לתהליך יצירת הסרטון, כן? למשל. אז זה מכוון שיש לו רמות ביצוע, מקל, נותן לסטודנט מידע מה הוא צריך לעשות כדי להגיע לרמת ביצוע איכותית יותר. יש לי שאלה, אצלי זה הפוך, הם נותנים ציון ומסבירים למה דווקא ציון הזה, למה הם נתנו 3 ולא 4, מה לדעתם חסר, ואז אני כותבת להם פידבק. אז את אומרת שעדיף לתת להם משהו מוכן וזה... לא חייב להיות מוכן, את יכולה יחד איתם, כמו שעשית את הדירוג איתם, בואי יחד... לקחת, הייתי לוקחת 3 תוצרים משנה קודמת לצורך העניין, תוצר נמוך, בינוני, גבוה, והייתי מבקשת מהן, כי מאוד קשה בלי לראות דוגמה קונקרטית לנסח משפטים כאלה. ואז מבקשת מהם למלא, על סמך התוצרים משנה קודמת, מוחקת שמות, ציונים וכן הלאה, ואז הם יכולים למלא, ואז יש לנו מכוון מסודר, שבו אני כבר יכולה לסייע להם להגיע לתוצר איכותי הרבה יותר.
אני רוצה גם להוסיף שהרבה פעמים מרצים חוששים מאוד לתת לסטודנטים את המכוון לפני, כי הם בטוחים שאם הם ייתנו משהו כמו הדוגמה שראינו עכשיו, כולם יקבלו 100, כי הם הרי יודעים בדיוק מה צריך לעשות כדי לקבל ציון טוב, וזה הרי ממש לא ככה, זה רק באמת עוזר להם להבין מה נדרש מהם, אבל יש ממש איזה חשש כזה שעה, הם ידעו מה צריך לעשות. החשש הוא, כי הרבה פעמים בראש יש לנו תשובה אחת נכונה, אז אם אני אגיד מה איכותי, אז כאילו נתתי להם את התשובה הנכונה, אבל הם שוכחים שבעצם זה כישורים, זה מטלה מאוד מאוד פתוחה, וגם לדעת להעביר מסרים מרכזיים, אם זה כבר כתוב שם, זה לא דבר פשוט, כלומר, עדיין, למרות שזה כתוב, לא בטוח שכולם ימצאו את המסרים המרכזיים האלה ויוכלו להציג אותם. מה שאני רוצה להראות לכם, אף אחד לא העלה כאן, ואולי אני אשאל על זה מפורשות, הזיקה שבין המטלה למכוון, מישהו שם לב? יכול להיות שאולי כדאי שנראה את זה מול העיניים. כן, אולי עוד פעם עדי תעלה גם את המטלה ואחר כך את המכוון, ותגידו לי, אם הייתם מקבלים את המטלה הזאת, האם זה המכוון שהייתם מדמיינים? קודם את המטלה, אוקיי. רגע, תעלי טיפה למעלה, הסרטון יכלול. אפשר להתייחס? כן. בעצם ההנחיות הן אורכיות, והמכוון הוא בעצם רוחבי. ובעצם ההנחיות הן מאוד מפורטות, אחד אחרי השני, שלב אחרי שלב, מקום משפך, ובעצם המכוון הוא לפי רמות ביצוע, שזה באמת מה שתיחס מ-1 עד 4, ובאופן הזה הם יכולים באמת קודם כל לראות את הרמה האחת כמו תחילת המשפך, כמו השלב הראשוני, כמו ההתחלה, והרמה הסופית, כלומר סוף הטבלה מהצד השמאלי, זה באמת השלב המתקדם יותר, הגבוה יותר, שהם יכולים להגיע אליו. אני יכולה גם לומר אולי חני שהמטלה כוללת באמת את ההנחיות מאוד ברורות למה יהיה בסרטון. איזה שהם שלבי עבודה והיא מתמקדת יותר בתוכן. כשבעצם המכוון הוא כן הולך קצת אולי יותר רחב ומדבר גם על מיומנויות, על העברת מסר. למשל בהנחיות לא ראינו שום התייחסות שהסרטון צריך להעביר מסר, אם אני לא טועה. הנה, כן. להעביר מסר. הם מאפשרים, זה יותר רציונל כזה. כתוב שסרטונים מאפשרים להעביר מסר. אז דוגמה שבה אחרי שפיתחנו מכוון, כדאי לנו לחזור להנחיות ולראות אם כל מה שכתוב במכוון מופיע גם בהנחיות, כי אחרת אין הלימה בעצם בין המטלה לבין המכוון. המכוון הוא מאוד מאוד מפורט ומבחין יפה באיכויות הביצוע, אבל עכשיו צריך לחזור למטלה ולראות אם כל מה שכתבתי שם גם מופיע בהנחיות, למרות שאני יכולה לתת את המכוון לסטודנטים, הם יכולים לראות, אבל כן, בשביל ההוליסטיות של זה ובשביל שזה יהיה בהרמוניה, המטלה והמכוון, אז כן חשוב לעשות מין הלוך חזור כזה, לפתח מטלה, ללכת למכוון, במכוון בדרך כלל אני שואלת את עצמי, מה הדברים החשובים לי שאותם אני רוצה לבדוק, ואז לחזור למטלה ולראות אם זה קיבלתי אותם, כי אחרת, אם אני עושה, מבצעת מטלה כזאת, לא ברור לי, וזה אגב אחד הדברים שהראיתי לכם שסטודנטים אמרו, שלא ברור להם
מה המרצה, למה הוא מצפה. אז מה שאני עשיתי, אולי אני אשתף אתכם, לקחתי את המטלה, רציתי לשפר אותה, אז לא היה לי יותר מדי זמן, כי קיבלתי אותה אתמול, הכנסתי אותה לקלאוד, וכמו שתראו, העתקתי לכאן, וכתבתי לו, אם תוכל לשדרג את המשימה הזאת כך שיהיה לה הקשר רחב, אני נותנת לו את המטלה, ובסוף אני כותבת לו, אני כותבת לו מה מאפיין מטלת ביצוע, והוא קודם כל הוא ניסח, אבל העליתי לו מכוון, וביקשתי ממנו האם הוא יוכל להוסיף הנחיות נוספות על פי המכוון המצורף. ואז הנה הוא כתב, ודאו שיש לסרטון שמתאים המופיע במסך הפתיחה ומשקף את תוכן הסרטון. כתבו טקסט מלווה קצר שמסביר את הרעיון המרכזי של הסרטון ואת תהליך יצירתו. שלבו מגוון אמצעים ויזואליים, טקסט, תמונות, סרטונים, אנימציות, הוסיפו פסקול ואפקטים. ציינו בבירור את מקורות התמונות והמדיה תוך הקפדה על זכויות יוצרים. כללו מסך סיום עם פרטי היוצרים, שמכם, שם הקורס, מוסד, תאריך. שאפו שיהיה לסרטון מסר ברור ונימה אישית, הקפידו שאורך הסרטון יהיה הדקה כנדרש. כן, יש כאן בעצם מין רשימת תיוג כזאת, שאם הם עוברים עליה, אז בעצם הם מילאו את כל מין השלבים האלה של התהליך, שיובילו אותם לתוצר איכותי טוב יותר. מה שאני רוצה רק להראות, שזה לקח לי בדיוק שנייה, לעשות תעתק הדבק של המטלה, להעלות את הקובץ של המכוון, ורק לבקש ממנו שייצור את ההלימה הזאת. אנחנו אפילו לא צריכים, במצבים אחרים, היה לוקח לי בערך איזושהי שעה לשבת, לנסח, לקרוא את המטלה, לחזור למכוון, לראות מה מופיע שם, מה לא מופיע. כן, כאן בשנייה אחת זה אלה. עכשיו אני יכולה לבדוק שלא תהיה חזרתיות, כי אולי חלק מהדברים כן מופיעים וחלק לא. וביקשתי ממנו אחר כך אם הוא יוכל שוב לנסח את המטלה, חשבתי שעוד אפשר לשדרג אותה. אז נתתי לו פירוט יותר גדול של מה הדרישות של מטלה אותנטית, שהיא מזמנת סיפור מסגרת, שבמרכזו מוצגת בעיה או סוגיה מתוך המציאות היומיומית של התלמידים, שהיא תהיה אינטגרטיבית, לא קשורה דווקא לתחום אחד נניח, כן סתם, לא משנה, ותראו מה הוא עשה. בשנים האחרונות אנו עדים לעלייה במודעות לנושאים חברתיים וסביבתיים, לא משנה כרגע, רבים מבקשים לקדם שינויים חיוביים בחברה בנושאים כמו שוויון מגדרי, הגנת סביבה, זכויות בעלי חיים ועוד. במסגרת מטלה זאת התבקשו לעבוד בזוגות או שלושות וליצור סרטון וידאו קצר שמטרתו לקדם מטרה חברתית שחשובה לכם. ועכשיו מה יכלול הסרטון, כן? זה פשוט נתן איזשהו סיפור מסגרת ויצר קונטקסט שהוא משותף לכל הסטודנטים. בין להגיד להם לעשות סרטון על דקה, שזה יכול להיות בכל תחום עם מטרות שונות, כי מטרה חברתית היא לא דומה למטרה שיווקית, היא לא דומה למטרה, כן? יכולות להיות מטרות שונות, ואז כמרצה יותר קשה לי להעריך כשההקשרים הם שונים לחלוטין. אז אם אני בכל זאת רוצה לתת איזושהי מסגרת קצת יותר מצומצמת, שיהיה לי קל להעריך, אז נדמה לי שאם אני מחליטה על, כבר על מטרה, אז בתוך זה יש עדיין מספיק דרגות חופש לסטודנטים כדי להעריך את זה. אז ראיתם כאן שימוש, שוב, שימוש של המרצה ב-AI, כדי לקצר תהליכים, כדי ליצור הלימה. שאלות עד כאן? אם אין שאלות, אז יש לנו דוגמה נוספת של מרינה ברסקי, שנמצאת איתנו כאן, שמרצה בקורס אלגברה ליניארית במכללת סמי שמון. היי מרינה. שלום לכולם. היי מרינה. עכשיו אני אנסה לשתף מסך, ובמקביל אני אדבר. שנייה, אני יודע כשתוכל לשתף, את יכולה? כן, שנייה רגע. אוקיי, אני מעבירה כמה קורסים, אחד מהם זה אלגברה ליניארית, ואני רואה שעכשיו כל השיח שנוצר זה
איך לעצב את הקורס ולתת כלים הנוספים לסטודנטים. עכשיו, במתמטיקה השאלות הן יותר ברורות, פשוט צריך לדעת לפתור תרגיל ולדעת את המושג. ובדרך להקל את הלמידה לסטודנטים, כרגע זה לא יצא לפועל, ולא יהיה לסמסטר הקרוב, אבל אני הכנתי את עצמי וחיפשתי חומרים שיכולים לעזור לסטודנטים, ואני אנסה לא לגנוב את הזמן שלכם. אני אדפדף בין כמה סייטים שבו אני התמקדתי כדי לעזור לסטודנטים להבין את החומר. עכשיו אני נכנסתי לסייט שנקרא וולפרום, אני נרשמתי כאן בפינה, כתוב שם של האתר, באתר הזה אפשר לתכנת בשפה שנקראת מתמטיקה, ויש פה קורסים, כולל את הקורס אלגברה ליניארית שאני עכשיו נמצאת בתוכו. כל קורס הוא מורכב מסרטון קצר של 10 דקות. הסרטון נלווה על ידי מצגת שנמצאת בצד ימין, אפשר להוריד את הקובץ ה-PDF. המטרה של הקורס הזה הוא בעצם לחשוף את הסטודנטים לתכנות במתמטיקה, והתכנות הזה הוא באלגברה ליניארית. מבחינה אני לא הייתי מרוצה מספיק, זה לא מכסה את כל הסילבוס, אבל הוא כן נוגע להרבה מאוד מושגים שלומדים באלגברה ליניארית. ומה שטוב כאן, למשל, אם בסוף כל פרק יש אופציה לענות לשאלות ובאופן מיידי לקבל את האפשר לשפר ולראות את רמת הידע לשאלות פשוטות, אז זה מעקל לי מבחינה לתת מדרגה אחת נוספת לסטודנטים אולי יותר חרשים ולא תמיד ישר יכולים לגשת למשימות יותר גבוהות האקדמיות. מבחינת המכוון במתמטיקה, אני חשבתי לפי השיח שאני שמעתי, יש את הסילבוס, יש את העבודות להגשה, יש את האוסף מאוד גדול של התרגילים, ואנחנו נותנים אותם עם הפתרון, כך שאין פה דילמה גדולה מבחינת זה. יש כאן בסוף גם את המבחן הסופי, וגם אפשר לקבל סרטיפיקט. עכשיו, הסרטיפיקט הזה, כמובן, אין פה סוג של ציון, כיוון שהם יכולים לעשות את זה כמה פעמים, להגיע ל-100%, אבל הסרטיפיקט מהווה לי שהסטודנט עבר, ובעיניי אפשר להכניס את זה כערכה של ציון סופי. עוד פעם, אני מדגישה, זה בדיון במחלקה לתת לזה אור, כי אחד הדברים שבו אני נמצאת, הקורסים הם קורסים בסיסיים שלא אני לבד מעבירה קורס, לכן הדרישה צריכה להיות שווה בין המרצים, ולכן כרגע זה לא עבר אישור. עכשיו, דברים דומים יש גם בסייט שנקרא MATLAB, יש את השפת תכנות MATLAB. מרינה, שאלה, כשסטודנט פתר לא נכון ויש לו שגיאה, האם הוא מקבל את אותה שאלה שוב, או הוא מקבל שאלות אחרות דומות? לפי מה שאני ראיתי במה שפתקתי כרגע, זה הייתה אותה שאלה. אני, אין פה, כן, זה הייתה אותה, זה היו אותם שאלות. לא בטוח שהוא לומד, הוא מסתמך על זיכרון. עכשיו, אני הייתי לוקחת את זה כפלוס ולא כמינוס, כי לדעתי החזרה זה חלק החזק של למידה, לפעמים אפשר בהתחלה לזכור בעל פה ורק אחר כך להבין, ולפעמים אפשר קודם, אפשר קודם להבין ואחר כך לזכר. זה דילמה שבהוראה
אני הייתי נותנת קרדיט בשני הדרכים האלו. אוקיי. עכשיו, אבל יש לי, אין לי ספק שבן אדם עבר על הנסימות האלו, ברגע שהוא קיבל סרטיפיקט, הוא קרא אותם, הוא עבר עליהם. אם הוא יושב בנסימות שאני שלחת ללא הגשה, ואני, אין לי שום מידע על זה שהוא עבר עליהם, וככה יש לי סרטיפיקט שבו נכון. אני יודעת בטוח שהוא לפחות קרא את זה. אוקיי. אז כל דבר אפשר, מי שלא רוצה ללמוד הוא תמיד יכול לברוח מזה, ומי שרוצה ללמוד ולנצל את זה כעזרה, אז זה ישרת. אז אין פה... כן, יש כאן דוגמה טובה לאיזושהי הערכה מהצוות, או איזה שהם קביים כאלה שעוזרים לו, עוזרים לסטודנט כדי להתמודד בעצם עם החומר של הקורס, ונותנים לו משוב תוך כדי הלמידה שלו. כן, אתם ראיתם שיש פה משוב מיידי, זה גם חושף אותם לתכנת, ללמוד לתכנת לבד בלי קורס נפרד, כי זה אם למשל כאן במטלאב, זה בונה, זה אתם רואים התנסות שלי ש... שהוא בונה קצת אחרת, שמבקשים לכתוב את הקוד. עכשיו, חלק מהשאלות במתמטיקה הם אלגוריתמים, כלומר, אם הם יודעים, יש גם סרטון קצר, ושנייה, אני רוצה להיכנס למודל של השאלות, זה גם דומה שאלות, שנייה, אני רוצה להיכנס לעוד מקום שבו... אם לא יודעים בכלל, הנה, אז ככה נראים שאלות, השאלות קשורות ללמידה של אלגברה ליניארית, כאן זה פחות נוגע ביכולת לפתור את השאלות אקדמיות, ברמה האקדמית זה כן שימוש, ויש פה יותר למידה של התכנות, ו-C-Solution עם... סטודנט בכלל לא יודע איך לפתור, אז נפתח חלון נוסף עם הפתרון המלא, ובשביל למידה עצמית זה כלי שאני מאוד ממליצה. יש גם עוד משהו שנקרא סייט אחר גאלגברה, שסטודנטים מכירים את זה, אני חושבת, מהבית ספר. ואחד המשימות היצירתיים שהייתי ממליצה זה בעצם חוץ משימוש בחלק ה... איך להגיד את זה? אני אפתח גאלגברה רגילה. לא את זה רציתי, שנייה רגע, עוד שנייה. אני חושבת שמרינה אמרה... זה עדיין תמונה שכאן אפשר, המשפט האחרון שכאן חוץ מהשימוש בחלק הגיאומטרי של המושגים, אפשר להרכיב את הפרויקטים, אפילו אנשים עשו ספרים בשימוש, אין פה תכנות, זה יותר ישר להשתמש במושג ללא תכנות, ודוגמאות ממש טובות ליצירה. אז מרינה, אולי אחר כך תוכלי בצ'אט להעלות לינק, ואז אנשים יוכלו להיכנס ולראות מה יש שם. אוקיי, אני רוצה להמשיך הלאה. רגע. אוקיי, אז היינו במאפיינים של המטלות האותנטיות, דיברנו על
דיברנו על למה צריך מטלות אותנטיות, ובעצם עכשיו ככה רק רעיונות ראשוניים של כל מיני מטלות שאפשר לתת, אבל זה ממש רק רעיונות ויש 20,000 אחרים, זה רק קצת לפתוח את הראש. זה יכול להיות יצירת פרק בפודקאסט שבו אתה מראיין ומארח מישהו, איזה שאלות תשאל אותו. אני נתתי לנכדה שלי ליצור פרק בפודקאסט עם צלם, היא מאוד אוהבת צילום, והיא התכתבה עם ה-AI, היא הגדירה אותו כדמות של צלם, ואז היא שאלה אותו שאלות, והוא ענה במקום הצלם לצורך העניין, אז זה יכול להיות כל דמות אחרת הוגה דעות, וזה יכול להיות היסטוריון וכל דמות אחרת. תכנון איזשהו מודל, זה יכול להתאים למדעים, לכימיה, פיזיקה, הנדסה בוודאי, זה יכול להיות תהליך מחקרי, אם זה מדעי החברה, אז לבצע מחקר על שלביו השונים, או על רק חלק מהשלבים, לא חייב להיות. זה יכול להיות משהו שאני נתתי בקורס שלי, לכתוב מסמך של חזון לצורך העניין, ובחזון מה אתה מכליל בתוך זה, כלומר איזשהו מסמך של ארגון, של להגדיר את החזון שלו ואיך הוא מתכוון להגיע לשם. זה יכול להיות התנסות בסימולציה מהעולם האמיתי, כמו שראינו ב-PBL ברפואה. אז כל סימולציה שהיא מהעולם האמיתי, זה יכול להיות לעצור מוצגים לתערוכה, אם זה אומנות, היסטוריה, ארכיאולוגיה, מדע, תולדות ההתיישבות, כן, ביולוגיה וכן הלאה. זה יכול להיות להכין מצגת, כמו שדיברתי קודם, על הצגת רפרט לקבוצת סטודנטים, עמיתים וכן הלאה. אז אלה הדוגמאות. כאן לקחתי אקולוגיה. אופס, סליחה. לא מתגלגל לי. אז היא הציעה כל מיני אפשרויות, שוב, באמצעות ה-AI, הכנסתי את סילבוס הקורס באקולוגיה באוניברסיטה הפתוחה, וביקשתי שייתן דוגמאות למטלות ביצוע באקולוגיה. כל מי שמרגיש שאין לו מספיק רעיונות למטלות, אז פשוט תשאלו את ה-AI, הוא ייתן לכם המון אפשרויות, ואז אפשר להעמיק, לעשות זום אין באחת מהדוגמאות האלה, למשל לעשות פרויקט שדה, שהם יתכננו ויבצעו פרויקט מחקר, שכולל איסוף נתונים בנושא אקולוגי, מקרה בוחן, להביא מקרה בוחן רלוונטי, ושהם יאספו מידע על הרקע ועל ההשלכות, יפרטו את הקשר לתוכן הקורס, יציעו פתרונות, זה צריך להיות מבוסס, זה יכול להיות מבוסס תיאוריות, מאמרים, כן, תלוי מה אתה מגדיר שם, מודל ממוחשב, תרחיש עתידי. בקיצור, השמיים הם הגבול ברעיונות שה-AI יכול לתת לכם. אין לי מושג באקולוגיה, אז אם הייתי טכנופדגוגית וצריכה לעזור למרצה שהוא בתחום האקולוגיה ולהציע לו, פשוט יכולתי להיכנס ולהכניס את התוכן של הקורס, יכולתי להכניס את התוכן של הפרק הראשון של הקורס, ואת המטרות שלו, ולבקש מה-AI שיבנה לי מטלת ביצוע בזיקה למטרות, הוראת הפרק, ואז זה היה נותן לי את המטלה. כאן רציתי להראות לכם, כל פעם קופץ לי, כשאמרתי לכם שבניתי מכוון לשימוש של סטודנטים ב-AI, שוב, כמו שאמרתי, אני לא הכרחתי את כולם, אלא אפשרתי. ואז בעצם הקריטריונים שהוא הציע לי ושבסופו של דבר הסכמתי איתם, זה התאמת השאלות לצ'אט, התאמת השאלות למטלה. למשל, אם הוא לא התאים את השאלות לנושא המטלה, או שהשאלה נוסחה כללית מדי, הרי חלק מהעניין זה לנסח את זה, ואנחנו יודעים, הפרומפטים צריכים להיות מאוד מדויקים, מאוד ממוקדים, מאוד ספציפיים. אז האם בשביל להיות ספציפי, אתה צריך להיות מומחה, אתה צריך להבין לעומק, אחרת אתה מבקש, כשאני אגדיר מכוון, וכשמישהו שבחיים לא בנה מכוון, יגדיר ל-AI מכוון, הוא יקבל משהו אחר. אני לקח לי איזה 20 פרומפטים עד שהגעתי לזה, כי הטבלאות לא היו כמו שצריך, כי הוא נתן לי משפטים שיפוטיים ולא התנהגותיים, כלומר, משהו שיפוטי להגיד, רלוונטיות, אז איך תקבע אם זה רלוונטי או לא? כלומר,
צריך שהמשפטים, שכמה שפחות, שתהיה מהימנות בין שופטית גבוהה, כלומר, אם אני אסתכל על התוצר, וקולגה שלי תסתכל על התוצר, שתינו נוכל להגיד לאיזה רמה התוצר הזה מתאים. אז האם הוא התאים, גם כאן אני עוד לא מרוצה, כן? זה היה רק אחרי, עוד אפשר פה להעמיק יותר. למשל, הוא שאל, יש כאן דוגמאות, שאל לדוגמה, מה אתה יודע, כשזה כללי, זה נראה ככה, מה אתה יודע על מלחמת ששת הימים, וכאן תן לי 5 עובדות על מלחמת ששת הימים, זה כבר יותר קונקרטי, וכאן זה כבר קשור להקשר של השאלה, תחשוב שאתה תלמיד בכיתה ח' ואתה רוצה ללמוד על מלחמת ששת הימים, איזה נושאים אני יכול לחקור? וכאן תחשוב שאתה תלמיד בכיתה ח' ואתה רוצה ללמוד על ששת הימים, איזה נושאים בהיבט הצבאי, ההיסטורי, החברתי, הפסיכולוגי אני יכול לחקור? כלומר, אתם רואים שככל שזה יותר קונקרטי ומציע, נכנס בזום אין לתוך הנושא, רמת האיכות עולה. אז יש כאן למשל ניצול יעיל של התשובות של הצ'טבוט. אם הוא לא ניצל את המידע מהתשובות, הוא הגיב תודה על המידע, בזה הוא סיים, הוא לא המשיך לשאול. אם הוא יסתפק במידע חלקי של התשובות, הוא יתמקד בחלק מהמידע בתשובה, לא בכל. אם הוא ניצל את מרבית המידע, והוא ניסה להשיג מידע נוסף, אז האם הוא יזם בשיחה, כן או לא, וכן הלאה וכן הלאה, אני לא רוצה להיכנס לכל הזה, אבל אנחנו רואים כאן קריטריונים, שבאמצעותם אפשר להעריך את התאמת הפרומפטים שלו, את ההתאמה של השאלות, את הניצול של התשובות, את היוזמה מיזם, ואני חייבת להגיד שהיום כבר ה-AI אפילו יוזם, כן, בפרפלקסיטי שעושה, שניתן לעשות באמצעותו סקירות ספרות, השאלות, הוא מיד כותב למטה שאלות מחקר נוספות שנגזרות משאלת העל, כלומר, אנחנו הולכים ומתקדמים לקראת זה שגם הצ'טבוט כבר מציע לך שאלות שאתה יכול לשאול, ובאמת אני שואלת את עצמי, יום יום ושעה שעה, אז מה אנחנו רוצים לטפח אצל הסטודנטים? כי זה כבר גם נותן את שאלות המחקר, אפילו על זה הוא כבר לא צריך לחשוב. ואנחנו לא יכולים להתעלם מזה, כלומר, אנחנו לא יכולים להתעלם מכלים שניתן לעשות בהם שימוש, זה... אנחנו צריכים לזרום עם זה ולשאול את עצמנו בכל זאת מה אנחנו עושים הלאה. אוקיי, אז איך אנחנו בעצם בונים מטלה כזאת? אנחנו, כמו שאמרתי קודם, אנחנו מגדירים את הכישורים ואת המיומנויות, ואת נושאי הלימוד שאנחנו רוצים, אנחנו יכולים להכניס את זה לקלאוד, את הכישורים, את המיומנויות, את התוכן של הפרק, ולבקש ממנו לפתח לנו מטלת ביצוע. ניקח את המאפיינים של מטלת ביצוע, אם אנחנו רוצים להיות בטוחים שהוא יודע, ונבקש ממנו לפתח. אנחנו נבקש ממנו שהוא יכתוב הנחיות מפורטות ללומדים איך לבצע את מטלת הביצוע, שהוא יציע לנו קריטריונים, או שאנחנו בזיקה למטרות שהיו לנו, נגדיר גם את הקריטריונים, ואז נבקש ממנו לפתח מכוון. וכאן, בפיתוח מכוון, נדמיין מה כישורי הלומדים שהיינו רוצים ברמה גבוהה שהם יהיו מסוגלים לעשות, וזה לוקח אותי להערכה מקדמת למידה, אוקיי, אז יש לי כבר את המטלה ויש לי את הקריטריונים, אז מה אני עושה עם זה עכשיו? איך אני מקדמת את הלמידה? איפה אני עושה עצירות של מתן משוב? וכן הלאה. אני אדלג קצת, וגם אני אגיד בכל זאת כמה דברים לגבי הערכה לשם למידה. אז בהגדרה זה איזשהו תהליך שיטתי שבו מורים ותלמידים משתמשים במידע שנאסף ממגוון של כלי הערכה כדי לקבל החלטות מושכלות לגבי הצעדים שישפרו את הלמידה וגם את ההוראה. דילן וויליאם הם המובילים ביותר בתחום הזה שמדברים על הערכה מקדמת למידה או הלל או איך שתקראו לזה, פרופסור מנוחה בירנבום מאוניברסיטת תל אביב בארץ, הייתה זאת שהובילה את הנושא הזה ועדיין מובילה. אז מה המאפיינים? אז קודם כל מטלות ביצוע שעליהן דיברנו, משוב מקדם למידה, הערכת עמיתים, הערכה עצמית, רפלקציה, אלה המאפיינים שאנחנו יכולים
להשתמש בהם. וכמו שאמרתי, כן חשוב לי עכשיו קצת לסגור מעגל ולהגיד שהערכה עצמית ורפלקציה, הערכת עמיתים ומשוב, אנחנו יכולים לעשות גם בערכה מסורתית, גם כשיש מבחנים. כלומר, מאוד חשוב איך אנחנו נותנים משוב, ואיזה משוב אנחנו נותנים שיסייע ללומדים שלנו לקדם את הלמידה שלהם ואת ההבנות שלהם. אז אני רק רוצה, אמרתי לכם שאני אשתף אתכם, באוניברסיטה הפתוחה יש ממנים שאלה מטלות הערכה שהן תוך כדי הלמידה, ובעצם הסטודנטים שהם לומדים על משוב כתוכן, הם גם מתבקשים לתת משוב, וזה גם חלק מהעבודה המסכמת שלהם בסוף. זאת אומרת שיש כאן מטלה שהיא מתגלגלת, שהם מתחילים אותה כמקטע במהלך הקורס, וכל פעם נוסף עוד חלק, שבסופו של דבר החלקים השונים שהם המטלות ביניים האלה, שהם מקבלים, הם בונים עבורם את המטלה הסופית, ואחר כך הם מאגדים לאור המשוב שהם מקבלים ממני, מעמיתים, הם יכולים לשפר את התוצר שלהם עד להגשה הסופית, שנחשב כערכה מסכמת. אז אם נראה כאן, הם היו צריכים להעלות שני תוצרי למידה של תלמידים, אחרי שהם קראו על משוב עצמי, והם צריכים עכשיו לתת משוב על משוב. הם צריכים לכתוב את דעתם על המשוב של העמית שלהם, מה כדאי לשמר, מה כדאי לשפר, מדוע, שהם יציעו הצעות קונקרטיות לשיפור המשוב, ורפלקציה אישית, מה למדתי מהמשוב שאני קיבלתי? אני יכולה להסכים עם הנאמר, אני יכולה גם לא, אבל יש צורך לנמק, ומה אוכל לשפר בעתיד ובאיזה אופן אני אעשה את זה. כלומר, יש כאן איזושהי רפלקטיביות וחשיבה על חשיבה, כשזה מקדם אותי לקראת המטלה הסופית. אז מה שרציתי להראות לכם כאן, שאני בעצם עובדת בשני צירים. ציר אחד של הערכה מסכמת, שבו אני נותנת מטלות קטנות, הכל נמצא באתר, הם מעלים את זה לאתר, זה ממושב על ידי ועל ידי הקולגות שלהם, וגם מה שחשוב זה שהמשוב שאני או הקולגות נותנים, פתוח ושקוף לכולם, וזה מאוד חשוב, כי ממשוב שאני נותנת לסטודנט אחד, עכשיו עוד 30 סטודנטים יכולים ללמוד מההערות שלי, וזה הופך אותנו לקהילת למידה משותפת, שבה בעצם, קודם כל זה קצת משטיח את ההיררכיה הזאת שאני המרצה יודעת הכל, אלא באמת אנחנו משותפים בידע ואני בטח לא יודעת הכל, ובוודאי שכשמציגים איזשהו תוצר בתחום דת שאני לא בקיאה בו, אז יכול להיות שיש סטודנט שבקיא בתחום הדת הזה, והמשוב שלו יכול להיות אפילו יותר מוצלח משלי, וזה בסדר, אבל זה נותן, זה העיקרון שבו בעצם הקהילה לומדת זה מזה, המשוב הופך להיות מאוד מאוד משמעותי. אני אראה דוגמה אולי כאן של הערכה עצמית ורפלקציה. יש להם כאן בתוך האתר מובנה שאלון רפלקטיבי, שבו הם למשל מסתכלים על עצמם כלומדים בתוך הקורס. אז מה הם עושים? לקראת מפגש הזום, אחרי המפגש, הם צריכים לצרף דוגמאות של מה שהם עושים, כשאני מתבקש לכתוב או להגיב בפורום, מה אני עושה, איך אני מתמודד עם משימה מורכבת, ואם אני נתקל בקושי, מה אני עושה. כלומר, יש כאן דוגמאות לשאלות רפלקטיביות, במקרה הזה רפלקציה אישית, וזה שאלון שרק אני רואה את התגובות, אבל אפשר להחליט על כל מיני, למשל, רפלקציה שהם עושים על משוב שהם קיבלו מעמיתים, הם כותבים את זה לכולם, כלומר, האם יש משהו שנתנו לי משוב, אבל לא קיבלתי את זה, וזה זכותי, ואני מנמק וטוען טענה ומנמק אותה. יש כאן דוגמה לרפלקציה אחרת, שאתם רואים שזה טקסט, שמה הם עשו בתהליך בניית העבודה, וכאן הם כותבים על הרפרט, איך הם התמודדו עם הצגת רפרט, ומה הם נדרשים לעשות, אז עוד דוגמה. והערכה משולבת בהוראה, תמי כאן, אני מקווה, אבל תמי הייתה מהאוניברסיטה הפתוחה, אבן הראשה של הקורס, במובן של התכנון, שהערכה תהיה חלק מההוראה, ואתם רואים כאן שהמטלות המתגלגלות, הם,
נמצאות כאן בצד בממנים, וכל, אני כבר לא אכנס עכשיו לקורס, אבל כל ממן כזה, יש שם עשרות תגובות של סטודנטים, האתר פעיל בצורה בלתי רגילה, פשוט משום כמו שאמרתי, ההוראה והערכה שזורים זה בזה, והערכה, טליה שאלה בצדק בהתחלה, איך יוצרים אלימה בין הערכה כזאת להוראה, אז כן, אז המטלה במנות קטנות ניתנת במהלך הקורס, ובמנה גדולה וגדושה, הם מגישים אותה בסוף הקורס, אחרי שהייתה להם כבר הזדמנות לקבל משוב ממני ומהסטודנטים, הקולגות שלהם. רק אני מראה כאן למשל את הרפרט שהם צריכים להגיש, אז כאן הם מתבקשים לבחור מאמר, הם צריכים להציג את הרעיונות המרכזיים, הם יכולים להתייחס לשאלות שמופיעות במדריך שלהם, הם צריכים להמחיש רעיונות בדוגמאות קונקרטיות, וכאן הקריטריונים להערכה, ולבסוף יש מכוון של מה שהם מתבקשים, גם יש כאן גם הצגת הרפרט בפני הסטודנטים, אבל הם גם צריכים לתת משוב בזיקה לקריטריונים, שהוא יהיה מנומק וכתוב בפורום לפחות לשני מציגים, כלומר יש כאן שרשורים של הצגות של, הנה יש כאן דוגמה של משוב של סטודנטית, שהיא כותבת במה עוסק, הם צריכים גם להגיד במה עוסק המאמר, לא רק לבקר, אלא הם צריכים קצת להיכנס לעומק, מה הם מציעים לשמר, מה הם מציעים לשפר, הם מציעים היבט אחד שבו הרפרט העשיר את הידע הקיים שלהם, תיאור הזיקה שלו לעולם המקצועי שלהם, דילמה, נושא לדיון, למחקר פעולה שעולה מתוכה, כן? זה לא סתם רק להציג את המאמר, אלא זה דורש הרבה הרבה יותר חשיבה. זהו. מרוץ נגד הזמן, אבל תודה רבה רבה, חני. אם אני לוקחת כרפלקציה מהשיחה, מהמפגש הזה, זה הערכה כשיח, הערכה כשכבות של שיח, ביני לבין עצמי, ביני לבין העמיתים וביני לבין המרצה. ובעצם שיח שבונה את הנרטיב של הקורס, וזה כי זה המקום שבו הערכה מתכנסת. אז שאלות, אנחנו מיקרופונים פתוחים. כן, תגובות, שאלות. צירפנו לכם בצ'אט משוב, שאני אשמח שתמלאו אחר כך. זה מכן אני נהניתי מאוד, זה פותח את הראש, אני רק כל הזמן מרגיש, את דיברת לדעתי, אם אני זוכרת נכון, על קורסים בתואר שני. תואר ראשון, יש בו משהו מאוד אכזרי וציני, וזה כאילו נשמע מה שאת עושה מאוד מתאים לכאלה שרוצים ללמוד ולהתפתח. יש משהו בסטודנטים בתואר ראשון, שאגב, אני לא חושבת שזה בגלל שהסטודנטים מביאים את זה, אלא שיש איזה דרישות מהמערכת שהן הופכות את הלמידה להרבה פחות מאפשרת, ואז אני אגיד יותר מאתגרת. כן, אני אומרת, ואז איך באמת עושים את הדברים האלה, אפילו הערכת עמיתים, יש סטודנטים כאן שמזדעזעים כשמדברים איתם על להעריך את החברים שלהם, או כמובן כולם אומרים אנחנו ניתן 100 לכולם וכו וכו, זאת אומרת, כל הדברים האלו, הערכה עצמית, כשהם נעשים, כשכל הזמן הם זוכרים שהם צריכים לקבל ציון, שהוא לא עושה דברים טובים, ואז הוא לא מאפשר את כל הדברים המקסימים שאמרת. אני חושבת שזה אפשרי, אני חושבת שזה מאתגר לחשוב על זה כאן באחת התגובות ראיתי בקורס של 100 סטודנטים, אני מוכנה לחשוב איתכם איך אפשר, מה ניתן לעשות בקורס של 100 סטודנטים, והאם ניתן בכל זאת לחרוג מהערכה המסורתית, או אם אנחנו בוחרים בערכה מסורתית, אז לפחות שהיא תהיה כזאת שתאפשר קצת יותר אלמנטים של חשיבה מסדר גבוה ושל עכשיו ככל שנשאל אנחנו יכולים להחליט גם זה יכול להיות גם מטלה מצומצמת
אני לא כל כך דיברתי הפעם על הציר שבין מטלה מצומצמת למטלה נרחבת. לא כל דבר הוא פרויקט ולא כל דבר הוא פרויקט שדה. זאת אומרת, אפשר לחשוב על מטלות מאוד מאוד קטנות, אפילו שסטודנטים יגישו רשימה ביבליוגרפית לנושא מסוים, שהם עיצבו אותה, כן? יעשו חיפוש ויחפשו פריטים ביבליוגרפיים בשביל לאמן אותם בדרך לכתיבת עבודה סמינריונית. אז שהם יבחרו נושא, וכל מה שהם יגישו זה רק רשימה ביבליוגרפית. למה הם בחרו בפריטים האלה? סליחה? למה הם בחרו בפריטים האלה? מה מייצג, מה מייצגים או מה האסנס של כל פריט? כלומר, אפשר לחשוב על, הם יכולים לעשות את זה בקבוצות, ואז נגיד ב-100 סטודנטים, אז כל שלושה, אז זה כבר רק 30 עבודות או 33 עבודות. אני חושבת שצריך לחשוב באופן הכי פתוח שאנחנו יכולים, ובאופן הכי מאתגר, כי אני מסכימה שכשיש 100 או 150 סטודנטים, אז צריך לחשוב אחרת. אז אולי מה הכי הכי חשוב לי שהם יהיו מסוגלים לעשות, ולבחור משהו מאוד מאוד מצומצם. ואולי לתת להם במקום תרגילים, התרגילים, סתם תרגילים שאחר כך לא קשורים למבחן, אז תרגילים כאלה שיבנו, זאת אומרת, אם אני נותנת משהו, אז זה יבנה כבר איזשהו תוצר קצת יותר מעובה, ואני כן חושבת שאפשר לתת גם עבודה בצוות, ולבקש מה הייתה תרומתו של כל אחד מהחברים בצוות, וגם את זה אפשר להעריך. כלומר, לא רק שמגישים תוצר קבוצתי, אלא שכל אחד צריך לכתוב רפלקציה אישית, ולשלוח אותה ישירות למרצה, והוא יכול לכתוב בכנות הגדולה מה הוא עשה בתוך העבודה הזאת. לפחות זה מה שאני עושה כשאני נותנת עבודה קבוצתית. עוד מישהו רוצה להתייחס, או משהו שלקחתם איתכם מכאן, משהו שתחשבו עליו, שיהדהד לכם אחרי המפגש. אפשר לקבל את הדוגמאות שלך? אני רואה את המצגת. כן, מצגת. מצגת, אני אשלח אותה לאפרת ועדי, בסדר? והם יעלו, יפיצו. אוקיי. תודה. עוד שאלות, התייחסויות? כן, יש כאן שאלה, אם ניסיתי לעזר ב-AI לצורך הערכה של תוצרים, אני חייבת לומר לכם שעשיתי את זה, זה פשוט סקרן אותי. עכשיו, תחשבו שאני מומחית למתן משוב. זה לא שאני נגיד מרצה שאין לה מושג בהערכה. אני עוסקת בזה 30 שנה, באיך לתת משוב אפקטיבי. אני משתדלת לשמש דוגמה לסטודנטים שלי, לאיך נותנים משוב אפקטיבי, והחלטתי שאני מתנסה בזה. אז קודם כל, התנסיתי בזה ברמה של הערכה מהצוות, כשהם העלו לפורום, הכנסתי את התוצר שלהם וביקשתי מקלוד לתת, וגם כתבתי להם, זה המשוב שקלוד נתן לכם, כי רציתי לעודד אותם גם לעשות שימוש. אז ככה, עכשיו, כמובן שאלתי רק שהייתי מרוצה. אני חייבת לומר שיש סטודנטים שגם בעבודה המסכמת הסופית, הם פונים אליי, הם יכולים לשלוח לי את התוצר ושאני אעיר להם לפני שהם מגישים אותו במערכת המטלות. אם הם נותנים לי את זה לפני המועד הסופי של הגשת המטלה, אני מאפשרת. אין לי בעיה, מי שרוצה, הרי ממילא לא כל הסטודנטים יבקשו ממני עכשיו לתת להם משוב ביניים כזה לפני הגשת המטלה המסכמת. אז חלק מהם נותנים, ואני הכנסתי את התוצר לקלוד, ולא הייתי מרוצה. וכתבתי לסטודנטית, זה המשוב של קלוד, אבל אני נותנת לך גם את המשוב שלי. וכן, לא תמיד הוא מאוד מאוד מדייק, לא תמיד, אבל אני כן חייבת לומר שיחסית למורים שלא יודעים לתת משוב, אז המשוב שלו הרבה יותר מוצלח. ואני חייבת לומר שפרופסור מנוחה בירנבוים עכשיו כותבת מאמר על ההבחנה בפידבק של, היא מבחינה בין משוב שהיא נתנה לקלוד, לצ'אט GPT. כרגע אני שומעת שקלוד מוביל בגדול, היא מלמדת אותו לתת משוב, ואני גם אני עשיתי את זה, אבל לא תיעדתי את הכל לצורך כתיבת המאמר,
אבל כן ניסיתי להגדיר לו, כל פעם כשלא הייתי מרוצה מהתוצר, אז ניסיתי ללמד אותו איך לתת, גם באמצעות המכוון וגם באמצעות זה שהוא יציע הצעות לשיפור מבלי לתת את התשובה הנכונה, כלומר, שהוא ינחה את הכיוונים, מה צריך לעשות בשביל שהתוצר יהיה איכותי יותר. אבל כן, הוא בהחלט עושה עבודה. שאלות, עוד התייחסויות. טוב, אז לא נותר לי אלא לאחל לכם לקחת את קצה החוט הזה ולהתנסות בו בהקשרים שונים, בסיטואציות שונות, גם אם זה משהו קטן, שנראה לכאורה קטן, אני בטוחה שההתנסויות החיוביות יובילו אתכם להתנסות רחבה יותר, גדולה יותר, משמעותית. תודה רבה, חני. אין בעד מה. אפרת, תודה רבה ותודה לכם ששיתפתם. אפרת, את לחוץ לך המיקרופון או משהו? תודה רבה, חני. זו רק ההתחלה. נשמח לארח אותך בהמשך למפגשים נוספים. ותודה לכולם שפיניתם את הזמן והשתתפתם. אז שיהיה המשך יום טוב.